סבבה, אז מישהו ביקש ממנו לקלוע, מי מצליחה לקלוע הכי הרבה סלים. תראי אותנו. רגע, יש פה חברה שלנו, גפן. בכתה ג' ויש לנו פה את שירו, שלמת. אוקיי, אז אנחנו עכשיו עושות סרטון. יאללה. אז בואו נסתובב את המצלמה רצה. יפה. יפה. אז שיר הצליחה כאן. אחד. טוב, אז עכשיו תור רוני. הנה המלכה שלנו. מתעסקת עם השיער המהמם שלה, בוא נחליף שיער, מה את אומרת? והיא לא קלה. בסוש, אבל בסדר. בינתיים 1-0 לי, עכשיו גפן. 1-1, תיקו! בינתיים היא ב-0 ואנחנו בתיקו. 1-0. יאללה, עכשיו... איי. תור המלכה שלנו. והיא לא קלה! מטומטמת! אני יודעת! וואי, אנחנו עוד מצלמים. אז עכשיו... הממת השנייה, אני המכוערת פה. והיא קלה! 2-1-0! 2-1-0! שקט! יאללה, צלמי אותי. תביא, תורי, חיים. בוא ו... יפה! לא! איי, הפעם הראשונה שהיא לא קלה! איי. ועכשיו שיר שלנו. למה כזה רחוק? למה? לא! הנה המהממת המכוערת. שקט! הנה המהממת הגרועה. 2-0. יאללה. מתי הגעת? יאללה. נו די! צלמי אותה. זה כבר דלוק. לא, זה היה כחור! סורי! אני... בואו נראה את זה. דרסת אותי. סליחה. מה זה? עלק יקלה! עלק זה! את הגרועה. אבל זה נכון! יואו! זה ישחק ככה! 2-0. שקט את.